שלום, היום אני אראה לכם איך לעשות וירוס. אוקיי, כותבים דיל שטרודל אוף 6000. כותבים את זה במסמך טקסט חדש, אוקיי? אחרי זה, כשאומרים את זה, אני קראתי לזה וירוס שמחבל לחבר את המחשב, אוקיי? זה נכון, מחבל את המחשב, לא סתם אני קורא לזה ככה, כי זה ככה, אוקיי? רושמים אוף 60. 6000 זה המצאה שלי, אוקיי? אז לא להשתמש בזה בבקשה, כי זה זכויות יוצרים וזה בלגן גדול, אוקיי? ממליץ לכם לא להשתמש במה שאני יצרתי, כי זה זכויות יוצרים, אוקיי? אז תעצבנו עם זה את החברים שלכם, מקווה שנהנתם ועזרתי לכם לעצבן אותם. יאללה, ביי.